ומלבנות לא מבינות שום דבר בכדורגל. אה, למה? שמעת אותו! דווקא יש כאלה שאפילו יותר טובות ממני בכדורגל. אבל למה? באמת? באמת. ובכדורסל מבינות? לא. כדור יד? לא. כדור מים? ממש לא. כדור בסיס? לא, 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 לא. כדור נגד כאב ראש? די, באמת. עשית לי כאב ראש. אבל אמרי, אם נשחק עכשיו כדורגל, כבר לא נכאב לך הראש, נכון? ברור. אני כבר מרגיש יותר טוב. אני בוא עכשיו לישון. אני כבר מרגיש לישון. מי ישון? אני סביבו ברנאי. ומי ישני? אני מציע את הדינו. אתה לא לבעוט ראשון, אני שלי, עברי, אתה אחרון. עברי, למה אתה עוקד? אני יצאתי ראשון. עוקד, ראשון, הוא אתה צודק, זה לא יפה. יפה ועודד. לדעתי, עברי, אתה מתנהג באופן ממש טיפשי. טיפשי? אז מה? לפעמים אני חכם ולפעמים טיפשי. לפעמים אני ראשון ולפעמים שלישי. לפעמים אני תופס ולפעמים... לפעמים אני ענק ולפעמים פספוס. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני עצוב ולפעמים שמח. לפעמים אני זוכר ולפעמים שמח. לפעמים אני שמח, לפעמים לא. לפעמים אני כועס. פיצקו קורא לפיצקי, יוצאת מגדרה ומשתגעת, רק שהחגיגה של הבת שלה תהיה הכי הכי, ושכל האימהות האחרות יתפוצצו מכינה. האבא, שאימא פיצקי קוראת לו פיצקו, לא מבין למה אי אפשר לעשות פשוט יום הולדת כמו פעם. במבה ביסליזר על הראש וגמרנו. אבל את מיכל הקטנה שום דבר לא מעניין.